אני מאמין שאני אהיה נאמן. למה? מי אמר לא? בטח, כשמתחתנים, מתנתנים. שלום לפלטים, מהיום אני שובט. שלום לפלטים, לג'ורג'ט ננט בבית. זאת מברצלונה, איזו מזונה. והיא משוודיה, זאת ממש טרגדיה. סוף לבלונד ולשתן, ברוך הבא חותן. די לקרנבלים, רק טיפונת חבל לי. היי, חבל לי, חבל לו, חבל לי, חבל לו, חבל לי. שלום לפלירטים, שלום למזמוזים, שלום לפלירטים, כבר התחלתי להגזים. איפה זאת מרומא שעשתה לי קומה? והפריזאית עם עיני הזית, זה לא חיים. אך אשתי כל כך שונה, צנועה והגונה. כמו בונבוניירה, בלי טיפת מנרה, הוקלה שלי קטנה, תמימה והדינה. היא תהיה טובה לי, אז מה פתאום חבל לי.